הודו לאדוני קירו בשמו, הודיעו עמים עלילותיו, שירו לו, זמרו לו, שיחו בכל נפלאותיו, התעללו בשם קודשו, ישמח למבקשי אדוני, ירשו אדוני ועוזו, בקשו פניו תמיד. זכרו נפלאותיו אשר עשה, מופתיו ומשפטי פיו, זרע אברהם עבדו, בני יעקב בחירה, ואדוני אלוהינו בכל הארץ משפטיו, זכר לעולם בריתו, דבר ציווה לאלף אשר קראת את אברהם ושמועתו לישחק, ויעמיד אל יעקב לחוק, לישראל ברית עולם. למור לך אתן את ארץ כנען, חבל נחלתכם, ביותם מתי מספר כמעט וגרים בה. ויתהלכו מגוי אל גוי, מממלכה אל עם אחר, לא הניח אדם לעושקם, ויוכח עליהם מלכים. אל תיגעו במשיחי, ולנביאי אל תראו, ויקרא רעב על הארץ, כל מטה לחם שמע. שלח לפניהם לעבד נמכר יוסף, הנו בכבל רגלו, ברזל בנפשו. עד עת בו דברו, אמרת אדוני צרפתו, שלח מלך ויתירהו, משה לעמים ויפתחו. שמו אדון לביתו, הוא מושל בכל קניינו, לסון שרב בנפשו, וזקניו יחכם, ויבוא ישראל מצרים, ויעקב גר בארץ חם. תמו מאוד וירצימהו מצרם, הפך ליבם לסנוע עמו, להתנקל בעבדיו. שלח משה עבדו, ארון אשר בחר בו, שמו בם דברי אותותיו ומופתים בארץ חם. שלח חושך ויחשיך ולא מרו את דברו, הפך את מימיהם לדם וימת את דגתם. שרת ארצם צפרדי בחדרי מלכיהם, אמר ויבוא ערוב קינים בכל גבולם.
تنقش من بلد ايش ليفوت بارتم بايخ قفنا متنتم فشبرت قبولم امر بيبور به بيليك بين مسبر بيخل كل اسم بارتم بيخل بريد متم ויח כל בכל בארצם ראשית לכל עולם ויוציאם בכסף וזהב ואין בשבטם כושל סמר מצרים בצדם כי נפל פחדם עליהם פרס ענן למסך ואש לעין שאל ויבס אלם ולחם שמיים יסביהם פתח צור ויזובו מים הלכו בציות נער כי זכר את דבר קודשו את אברהם עמדו ויוציא עמו וססון ברינה ותורותיו ינצורו הללו בתקע שופר, הללו בנבל וחינור, הללו בטוב ומחון, הללו במינים ועוגב. הללו בצלצלי שמה הללו בצלצלת הרוח כל הנשמה תהלליה הללויה ושוב אדוני שבות עמו יגל יעקב ישמח ישראל ותשוע צדיקים מאדוני מה עוזם בצרה ויעזרם אדוני ויפלטם יפלטם מרשעים ויושיעם כי חסובו הללו
למנצח מזמור לדוד. אשרי משכיל אל דל ביום רע, ימלטהו אדוני, אדוני ישמרהו בחייהו, ואושר בארץ ואל תתנהו בנפש אויבם. אדוני שדנו על ארץ דבי, כל משכבו הפכת בכל יום. אני אמרתי אדוני חונני רפא נפשי, כי חטאתי לך. אויבי אמרו לי מתי ימות ואבד שמו, ואם בא לראות שם ידבר לי בו יקבץ אבן לו, יצא לחוץ ידבר. יחד עליי התלחשו כל סוני, עליי יחשבו רע לי. דבר בליעל יצוק בו באשר שכב לו יוסיף לקום. גם איש שלומי אשר בטחתי בו חן לחמי, הגדיל עלי עקב. ואתה אדוני חונני והקימני, ואשלם עליהם. בזאת ידעתי כי חפצת בי, כי לא ירע אויבי עליי. ואני בתומי תמכת בי, ותציבני לפניך לעולם. ברוך אדוני אלוהי ישראל מהעולם.